שלום חברים, הפעם נשיב לשאלה הבאה והיא איך לרחם פחות על אנשים אחרים שסובלים. הרבה פעמים בן אדם מרגיש שהוא יותר מדי מרחם על אנשים אחרים, מרחם על בעלי חיים, מרחם על אנשים, מרחם על משהו. אתה כל כך מרחם עליהם שאתה כבר מתחיל לרחם על עצמך על זה שאתה מרחם עליהם, כי מתחיל להיות לך רע מזה שאתה מרחם עליהם, והשאלה היא איך לרחם פחות על אחרים. וכמובן שאני לא בעד לרחם פחות על אחרים, ואני גם לא נגד לרחם על אחרים. אני בעד שתהיה מסוגל לרחם על כולם, תהיה מסוגל לרחם אפילו על מחבל שהורג אותך ואתה מתנגד לו. תרחם על זה שהוא רוצה להרוג אותך ואתה מתנגד לו, גם צריך עליו לרחם, צריך לרחם על כולם. מישהו שמכה אותך, תרחם עליו על זה שאם אתה תתנגד לו יהיה לו רע, וגם זה שהוא מכה אותך זה קירה לו. תרחם, תהיה מסוגל לרחם על כולם. מצד שני, גם תהיה מסוגל לא לרחם על אף אחד, גם וגם. אז כרגע אני אסביר איך לא לרחם על אף אחד. התשובה היא כזאת, אם אתה רוצה פחות לרחם על אנשים אחרים, אתה צריך פחות לרחם על עצמך. זאת אומרת, אם אתה מרחם על רעבים באפריקה, זה אומר שאתה חושב שאם אתה היית רעב באפריקה, אם אתה היית במצבו של אותו ילד, היה לך מאוד מאוד רע, ואז אתה מדמיין שזה קורה לך, ואז אתה מרחם על עצמך. ככה זה ב-99.999% מהמקרים שאתה מדמיין שקורה לך את מה שקורה לבן אדם השני, אתה רואה את עצמך סובל, ואז אתה אומר אני חייב לרחם עליו, ואז אתה מדמיין שמישהו מרחם עליך. זאת אומרת שכשאתה רואה את החיה סובלת, אתה בעצם רואה את עצמך סובל. וכשאתה מציל את החיה, אתה בעצם נלחם בתמונה שלך שאתה עצמך סובל. אתה מרחם על עצמך דרך זה שאתה מרחם על האחר. וזה ב-99.99% המקרים. באחוז האחרון של המקרים, אתה מרחם על האחר, אתה אומר כזה דבר, תראה, אם זה היה קורה לי, לא הייתי סובל. יכול להיות לדוגמה, נגיד שמקללים מישהו, ואתה אומר, אני מרחם עליו, אבל אם הוא מקללים עליי, לא אכפת, אם מקללים אותי, לא אכפת לי, ואני עדיין מרחם עליו. כי אתה מדמיין שאתה במצב שבו עושים משהו שאתה לא רוצה שיעשו לך, ואתה סובל. אתה לא מרחם עליו על זה שמקללים אותו, על זה שהוא סובל מזה שמקללים אותו, אתה מרחם עליו על זה שהוא סובל מכך שעושים משהו נגד רצונו, באופן יותר כללי. וזה ב-100% במקרים נכון, כי אתה לא רוצה שעשו משהו נגד רצונך. אז אתה פשוט מדמיין את עצמך סובל את הסבל שהוא סובל, לאו דווקא מהצורה שהוא סובל, אלא באופן כללי. זה ב-100% נכון. מסקנה, אם אתה מרחם על מישהו ואתה רוצה פחות לרחם עליו, תבדוק, תנסה לבדוק, תדמיין שאתה הוא, ותראה איך אתה יכול פחות לרחם על עצמך, איך אתה יכול לא להרגיש, תדמיין שנוטשים אותך, ותגיד לעצמך, אוקיי, נגיד שנטשו אותי, האם רע לי מזה בהכרח? אם אתה פחות תרחם על עצמך ואתה לא תרגיש מזה רע, אתה פחות תרחם על מישהו אחר, כי אתה תחשוב שיש לו בחירה חופשית וכו'. עכשיו בוא נסביר את ההפך, איך לרחם על כל אחד בעולם. נגיד שמישהו מרביץ לך, איך אתה יכול לרחם עליו? התשובה היא פשוטה, התשובה היא שצריך להיצמד לאמת. מה האמת? תדמיין שהוא, תדמיין שאתה זה הוא, תדמיין שאתה מרביץ למישהו. למה אתה מרביץ למישהו? כי אתה בן אדם רע? כי אתה אכזרי? למה אתה מתעלל בחתול? למה אתה שורף חתול במדורה? למה? מה, למה אתה עושה את זה? סתם? מה, אתה פסיכופת? אתה, זה עושה לך טוב לשרוף חתולים במדורה, נכון? למה זה עושה לך טוב לשרוף חתולים במדורה? משהו טוב יוצא לך מזה, כי רע לך מאוד מאיזה משהו, כי התעללו בך, כי אתה מפחד שיתעללו בך, כי התעללו בך בעבר, כי משהו. אז כשאתה מתעלל במישהו אחר, זה עוזר לך להרגיש פחות רע. זאת אומרת שהבן אדם מרגיש, זה שמתעלל באחרים, הוא מרגיש כל כך רע, שהוא צריך לשרוף חתול כדי לעשות לעצמו טוב. זאת אומרת שאם אתה תסתכל על הדברים בעין אמיתית, אתה תרחם גם על הבן אדם שמתעלל בך. אתה תרחם על הבן אדם שמתעלל בך. זה לא אומר שאתה צריך לתת לו להתעלל בך. זה לא הכוונה, אבל אתה יכול לרחם עליו, אתה מרחם גם עליו וגם על עצמך. ומצד שני, אתה גם לא מרחם על אף אחד, כי אתה אומר, הוא לא חייב להרגיש רע. הוא יכול להתמודד עם זה בלי להתעלל בחתול, בלי להתעלל במישהו אחר. אבל אתה גם יכול לרחם עליו. אפשר גם וגם, אתה גם יכול לרחם על כל בן אדם בעולם, תרחם על כל אנשים בעולם, תרחם על אלה שרע להם ותרחם על אלה שטוב להם.
אלה שרע להם, תרחם עליהם כי רע להם. ואלה שטוב להם, תרחם עליהם כי לא תמיד טוב להם, כי טוב להם בתנאי משהו, כי טוב להם בזכות משהו, כי אתמול לא היה להם טוב, כי אם טוב להם, זה אומר שלפני כן היה להם רע, כי אם לא היה להם רע, איך טוב להם? זה אחד. מצד שני, אתה יכול לא לרחם על אף אחד. מה אתה מרחם על מישהו? מה, הוא חייב להרגיש רע? הוא חייב לרצות את זה? לא חייב לרצות את זה. קיצור, הכי טוב שתהיה מסוגל לרחם על כל אחד, ותהיה מסוגל לא לרחם על אף אחד, ואז, עכשיו תבחר, יש לך בחירה, כמה לרחם, אתה לרחם, איך לרחם. ותרחמו ואל תרחמו על עצמכם. מידע נוסף אפשר להיכנס לאתר, לכתוב רחמנות, לרחם, להתאכזר, אכזריות, התעללות, לקבל מידע נוסף בנושאים האלה, ושיהיה בהצלחה.